אתם ניצבים היום כולכם לפני אדוני אלוהיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, בשעות עריכם, כל איש ישראל. תהי, תודה. כן. תפיכם, נשיכם, וגירך אשר בקרב מחניך, מחוטא בעציך, עד שואב ממך. ברבותינו, משמע שיש כאן 10 מדרגות, אבל יש מדרגה שנקראת תף. אלו הילדים הקטנים. והקדוש ברוך הוא מצווה שגם התף יעמדו לפני משה רבנו. ולכאורה, מה המעלה של התף לעמוד באותה שעה? הרי אם יש מסר למשה רבנו להעביר, ודאי שהמסר הזה עובר לגדולים, לראשי השבטים, עובר לגברים, לנשים, ואולי אפילו לילדים שהם בגיל החינוך, אולי. אבל הטף מה איתם? או שמא נאמר שהטף הזה הם בגיל החינוך. אז מצאנו כעין זה, מזכירי מצוות. הגמרא במסכת חגיגה דף ג' עמוד א'. הגמרא מספרת, תנו רבנן מעשה ברבי יוחנן בן ברוקה ורבי אלעזר בן חסמה, שהלכו להקביל את פני רבי יהושע בפקיעין. רבי יהושע, כולנו שמענו עליו, כולנו מכירים אותו, היה חברותה של רבי אליעזר הגדול, שהם היו תלמידיו של רבן יוחנן בן זכאי, ענקי רוח. אז הם הלכו לפקיעין להקביל את פני הרב, פניו של רבי יהושע. אמר להם, מה החידוש שהיה בבית המדרש? אמרו לו, תלמידיך אנו וממך אנו שותים. לא באנו לומר לרב עכשיו כל מיני דברים אחרים ששמענו, באנו לשמוע מהרב. טוב, אמר להם, אף על פי כן, אי אפשר לבית המדרש בלא חידוש. שבת של מי הייתה? אומרת הגמרא, ענו לו, שבת של רבי אלעזר בן עזריה. הרי הם היו עושים שבת רבי אלעזר בן עזריה מרגע שמינו אותו לנשיאות, שבת אחת רבן גמליאל. ואמרי לה, 2 שבתות רבן גמליאל, שבת אחת רבי אלעזר בן עזריה. אז אמרו לו, שבת הייתה של רבי אלעזר בן עזריה. טוב. ובמה הייתה אגדה היום? שאל אותם, מה הוא דיבר? אמרו לו בפרשת הקהל. טוב, הוא צריך לשחות מהם, כי הם מתביישים לדבר ליד הרב שלהם. הם באו לשמוע ממנו. כמה שרבי אלעזר בן עזריה יהיה גדול, אתה עדיין לא רבי יהושע. אז הוא ממשיך. ומה דרש בה? מה הוא אמר? אמרו לו, הוא אמר, הקל את העם, האנשים והנשים והטף. אם אנשים באים ללמוד, נשים באות לשמוע. טף למה הן באים? נשים הטף, כמו ששאלנו בפרשה שלנו, תפיכם נשיכם, הטף למה באים? כדי להיתן שכר למביאיהם. הוא שומע את הדרשה שלהם. הוא אמר להם, קצת בנימה של תמיהה, אבל עם קצת קפדה. אמר להם, מרגלית טובה הייתה בידכם וביקשתם לאבדה המני? לא הבנתי מה החידוש העצום ששמע רבי יהושע בדרשתו של רבי אלעזר בן עזריה, שאומר, תשמע, איזה מרגלית טובה הייתה פה, ביקשתם לאבדה ממני? מה הוא התפעל? מה הייתה הדרשה, מה עומק דבריו של רבי אלעזר בן עזריה שהבין רבי יהושע ובגלל זה הוא בא עכשיו מקפיד עליהם? למה לא אמרתם לי? אתה צריך לשחות מכם את הדרשה המופלאה הזאת, מה יש בה? יתרה מכך, אם הטף האלו מבינים תורה, תביא אותם. שיהיו עד רבה. הקהל, אם הם לא מבינים תורה, אז כמה פעמים אנחנו שומעים שהרבנים אומרים לנו, חבר'ה, לא להביא ילדים קטנים לבית כנסת, הם מבלבלים אותנו, אנחנו לא שומעים את המגילה כמו שצריך, את התקיעות שופר. אז למה להביא אותם? לא רוצים שבלבלו אותנו. ואם הם לא ברי האחי,
אז יש שכר למביאים או אין שכר למביאים? או, אז יש או אין? מאיזה גיל צריך להביא אותם? שהוא לא מפריע. בדרשה הזו של רבי אלעזר בן עזריה, איזה גיל הם היו? אז האמת היא שאבות העולם נחלקו בדבר הזה, בהבנה של אותה גמרא. האם מדובר בקטנים שהגיעו לחינוך או לא הגיעו לחינוך? יש המהריל בסדר אגדה, הוא כותב שהיו קטנים שקרובים להתחנך. כן, מה שקרה לו זה גמרא. גמרא מסכת חגיגת דף ג' עמוד א'. אז על זה תמה הגמרא, הם עוד לא ברי חינוך. שאלה אם יש חיוב או אין חיוב. מה התמיעה? אם זה דין החינוך, אז אף פעם החינוך לא מוטל על הילדים. החינוך מותר על ההורים. כאן היה תמיעה כביכול, האם יש מקום לחייב את הקטנים שיבואו. על זה אמרו שיש להם שכר למביאים. טוב. מצוין, אני אסכים. אבל את הנשים הוא קיבל שיבואו. הנשים באים ללמוד, נשים באות לשמוע. מה זה לשמוע? סימן שגם הן צריכות להיות שם. הטף, זו הייתה התמיעה שנתנו. קודם כל נקריא מה הוא אומר. אומר המשנה ברורה, הוא בא להילולה היום. שתבח שמו, כמו שאמר הרב אוהב ציון. סימן צד יחד באורח חיים, סעיף ג' בניו הקטנים, בשלה קורא תיגר על המביאים ילדים לבית הכנסת, והיינו קטנים שעדיין לא הגיעו לחינוך, מטעם כי הילדים משחקים ומרקדים בבית הכנסת ומחללים קדושת בית הכנסת, וגם מבלבלים דעת המתפללים. ועוד, גם כי יזקינו לא יסורו ממנהגם הרע אשר נתחנכו בילדותם להשתגע ולבזות קדושת בית הכנסת. אבל כשהגיעו לחינוך, אדרבה יביאנו איתו לבית הכנסת וילמדהו אורחות חיים לשב באימה וביראה ולא יניחנו לזוז ממקומו ויזרזהו לענות אמן וקדיש וקדושה. עיין שם בסוף ענייני תפילה וקריאת התורה. ועיין בתנא דבי אליהו חלק א' פרק י' ג' גודל העונש שיש לאב המניח את בנו לענות דברים של אבל ותפילות בית הכנסת. בר מינן, סיפור קשה מאוד, כולם מכירים אותו, שאמר הוא ילד, תניחו לו, אבל הוא היה אומר דברים של חירוף לכאורה. בכל אופן, אז הנה, חזק וברוך, אומר המשנה ברורה, ילדים שלא הגיעו לחינוך, מה אתה מביא אותנו לבית הכנסת? לא רק שהם לא מחויבים גם מצדך שאתה עכשיו ממונה על החינוך שלהם, הם גם מפריעים לכולם. חב לאחר הנה. אז מה רוצים רבותינו? מה התביעה הייתה? מה החידוש שמצא רבי יהושע בדרשתו של רבי אלעזר בן עזריה? אז המשך חוכמה, הוא כותב דבר נפלא. הוא אומר, רבי יהושע מתפעל מזה כי הוא יודע מה זה להיות ילד קטן שמביאים את העריסה שלו לבית הכנסת. אז יש ירושלמי שתי מקומות, אולי יש יותר, אבל שתי מקומות שאני אציין בלי נדר. יש בסנהדרין ויש באבמות. סנהדרין פרק ז' הלכה י"ב, שם כתוב בכל ימי עיבורה של אמו של רבי יהושע הייתה מחזרת על 24 בתי כנסיות שבעיר שלה ומבקשת מהם שיברכו את הוולד הזה שיצא תלמיד חכם בישראל. זה ירושלמי בסנהדרין. יש ירושלמי באבמות. העיד רבי דוסה בן הורקינס בפני חכמי ישראל על רבי יהושע שמיום שנולד לא הוציאה אמו את עריסתו מבית המדרש כדי שלא ייכנסו באוזניו אלא דברי תורה בלבד. לכן כשהמשנה באבות מספרת לנו על רבן יוחנן בן זכאי וחמשת תלמידיו, אז היא מונה גם את רבי יהושע ביניהם. מה אומרת עליו? מה השבח שלו? אשרי הולדתו, איזה שבח זה?
אלא שכל המעלה שלו הייתה מצד מה שאימא שלו, היולדת שלו, שמה אותו בבית המדרש, ואמרה שיכנסו לאוזניים הללו דברי תורה גם כשהוא לא מבין. מי אמר לך שהוא לא בחר? זה חידוש. כתוב בספר הברית, רבי פנחס הכהן מווילנה. בעתיקו, יש עוד הרבה שכתבו את זה. פנחס מקוריץ גם כותב את זה. הוא אומר, תדע שתינוק שבוכה, הוא מוציא את מותרי השיגים מהמוח. וככל שיבכה יותר, כך יהיה טיפש פחות. אם יבכה ממש הרבה, יהיה אפילו חכם. פעם הקראתי את זה באיזה שיעור, אחד כמה, אמרתי לו, לאן אתה הולך? הוא אומר לי, להציק לתינוק עד שיבכה. אומר לי, אני בן טיפש, לא רוצה. טוב, עכשיו הוא רגוע, מי יישאר איתו בלילה? חייב לבכות. לא ככה יעשה, אם בוכה מאליו. ברוך השם, מוציא הטיפות האלו שיוצאות לו מהעיניים, טובות. ודאי שהיא מסרה נפש, שגם כשהוא בוכה וגם כשהוא צריך שירגיע אותו, היא שמה נמצאת, מטפלת, משגיחה. אבל מה הוא שומע כל היום? תורה, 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 תורה. לפעמים רוצים להרגיע את הילד, אז האמא שמה לו מוזיקה. יש מוזיקה קדושה. יש דבר כזה, ויש קלאסית. יש, כמו שאתה אומר. יש מוזיקה שמי שמנגן אותה הוא לא בדיוק צדיק. כותב על ליקוטי מוהר"ן, וכששומע אדם נגינה ממנגן כשר, מועיל לו לעבודת הבורא, פותח לו את כל הצינורות להשם. וכששומע נגינה מנגן לא כשר, אז בר מינן גורם לו גלות. אין בעיה להרגיע את הילד. השאלה מה משמעים לו? מה יש שם ברקע? מה הוא שומע אותו ילד? בא רבי יהושע ואומר לצדיקים הללו, נכון שאתם תלמידיי, אבל אם כבר זיכה אתכם את השם להיות מדרשה של רבי אלעזר בן עזריה, תגידו לי מה הוא אמר. מה הוא אמר? תף, הם באים להביא שכר למביאיהם. אמר להם, ממני אתם מונעים את הדרשה הזו? הרי אני הסמל למי שמביא את הילד שלו שהוא קטן עוד לפני גיל החינוך, הוא רק בעריסה. הם משגיחים עליו, שלא יפריע. אבל בינתיים הוא שומע. אתמול בסליחות, לקראת סיום הסליחות. אולי היה שעה 5:40, פחות או יותר. אמרתי להם, סליחה שאני עוצר, אני רוצה להקריא לכם כמה שורות שכתב יהודי בן 90. אם אני אומר עכשיו, מוסר, אתם פה, יש אנשים בני 75-80, תגידו מה באת לומר לנו. אני אקריא. פתחתי שמש ומגן של הרב משאש, והקראתי מה שהוא כתב בשנת שנות חיים, תשנ"ו. והוא כותב, ושמעתי שאומרים שאם אתה תעיר את הילדים בסליחות, אז אחרי זה יגרם להם ביטול תורה בתלמוד תורה, והם יהיו עייפים. והוא מעיד על עצמו, מאז היותו ילד קטן. אומר, עד היום שהוא כבר לא יכול ללכת. ככה הוא כותב 7 שנים לפני פטירתו. אומר הרב משאש, היו באים, עוברים, דופקים בדלתות להעיר אותנו לסליחות. והייתי קופץ, ובאישור הוריי מתלווה לרב לבית הכנסת, הרב אלקובי. והייתי משמש שליח ציבור ואני בן 15. אומר, וכל מה שאדם זוכה ליראת שמיים ושמחה בתורה, זה בזכות אותה השכמה שאדם קם לתפילה וקם לפני כן לסליחות. אני לא זוכר. לא זוכר שנרדמנו למחרת. אני כן זוכר בתור ילד קטן, אני לא יכול להגיד את הגיל אפילו, 2, 3, 4, 5, אני תמיד זוכר שאנחנו ממתינים ליד החדר של ההורים. לא יודע אם היום זה ככה. חכם שמעון, גם היום אסור להיכנס לחדר של ההורים? אנחנו עד היום לא נכנסים.
גם אם אמא שתהיה בריאה אומרת, תביא לי משהו מהחדר, החדר שלך אני לא יכול להיכנס. לא נכנסים, יצחק, אין כניסה. כניסה לילדים אסורה. אז היינו ממתינים ליד הדלת. אבא יוצא, הולכים ביחד, 4 בבוקר לסליחות. ההורים לא נכנסים לחדר של הילדים, אוי ואבוי. אני חושב שזה הרגעים ששומרים את האדם כשהילד הזה גודל. לא משנה אם הוא מתמודד בחיים, מה אתה רוצה שימנע אותו מלהתערבב עם הרחוב, מלעבור עבירות. המנגינות האלו. החוויה הזאת, מהשעות הקטנות של הלילה, אתה נכנס לבית הכנסת, היה חושך. יוצא אחרי תפילת שחרית אור. בית הכנסת היה מלא ילדים מפה לפה. היינו מתקוטטים, מי יגיד? עננו, היה אומר ילד אחד והציבור עונה. היום כולם אומרים ביחד, אין ילדים. לא שאין ילודה, ברוך השם, יש ילודה, אין ילדים. אתה אומר להורים, איפה הוא? לא, שלא יהיה לו ביטול תורה. טוב, תספר לי מתי פעם האחרונה ניתקת אותו מהספר מרוב שהוא לומד. הוא אומר לי, הלוואי וילמד, איפה הוא לומד? אז לא הבנתי. אז ביטול תורה גם ככה יש. שיהיה ביטול תורה בשביל סיבה טובה. הרי תינוק הבורח מבית הספר זה אפילו על בני ישראל דור דעה ככה אמרו. וישאו מהר השם כתינוק הבורח מבית הספר. לעשות להם עניין, לעשות עסק מהדבר הזה. תפיכם, נשיכם, תף. וגם בעל ההילולה, החפץ חיים. כמה היה משגיח. כמה מסר נפשו הטהורה על חינוכם של בני ישראל. הוא לא היה נושא פנים בדבר הזה לאף אחד. כמה היה זהיר שהם יבינו את הדרך. כך מסופר שברדין, כשהיה מגיע יום פורים, ידעו שאפשר להיכנס לביתו של קודש הקודשים, הסבא קדישה החפץ חיים. תבקש מה אתה רוצה. והרב ברוך השם היה שמח וטוב לב, נותן להם. פעם אחת ישבו ככה כל התלמידים, ואחד התלמידים מעיז פניו ואמר, רבנו, אמר לו כן, כל הפושט יד בפורים נותנים לו. אמר לו, בבקשה, תבקש היד שלי בכיס. רק תגיד, אני נותן. אמר לו, אני רוצה שהרב יבטיח לי שאני אהיה עמו לחלקו ולגורלו בגן עדן. זה הבקשה שלי. חפץ חיים שתק. אז הוא הפציר בו, אומר לו, רבנו, כל הפושט יד נותנים לו, אני פושט, תן לי. מה ביקשתי? לא רוצה כסף. רוצה להיות עם הרב בגן עדן. הרב שתק עוד קצת, והפעם השלישית שאומר לו, רבנו, אמר לו, אני מבטיח לך שתהיה איתי בגן עדן, בתנאי, שמעכשיו, עד יום פטירתך, אתה שומר את עצמך מכל משמר מלדבר לשון הרע ומלשמוע לשון הרע. זה מה שאני מבקש. קיבלת את מקומך בגן עדן לידי. איפה שאני אגיע אתה לידי. היית מסכים? בטח, אה? גם חכם שמעון מסכים. וואי וואי, אז יש מקום שם לידו. תנאי כבד. חשב קצת הבחור. אמר לו, מחילה הרב, אני לא יכול להבטיח את זה. אמר לו, מה? תחשוב טוב. אני לא יכול להבטיח את זה. החפץ חיים נעמד על רגלה ואמר לו, אני מבטיח לך חיי נצח. בעוד 70 שנה, איפה נהיה? אמר לו, אתה בן 15. אולי תהיה בן 85, אולי לא תזכה לגבורות. בעוד 100 שנה איפה תהיה? ודאי לא פה, ליד הקדוש ברוך הוא. בעוד 200 שנה איפה תהיה? בעוד 300, בעוד 1,000, בעוד 2,000. התשובה בכל השאלות הללו, ליד השם יתברך. איפה אתה רוצה להיות ליד השם יתברך? אמר לו, רב, אני מבין, אבל אני לא יכול לקבל את זה על עצמי. אמר לו, אז תצא בבקשה מהבית שלי. אני לא רוצה להיות שכן שלך בעולם הזה. הוא יצא. אמרו לו, רבנו, איפה הוא בנוע מילים, מה קרה? אמר להם, הוא צריך להבין מה הוא הפסיד פה. אני זקן.
אני עובד את הקדוש ברוך הוא עשרות שנים. הוא יכל להרוויח את כל החיים שלו. נכון, יהיה לך מלחמה, כמה שנים. אבל בסוף המלחמה הזאת אתה זוכה לשבת בצילו של הקדוש ברוך הוא, בצילו חימדתי וישבתי. אם הוא לא מבין את זה, צריך להמחיש לו, צא מהבית. כמה הוא פחד שילדי ישראל יגדלו עקומים. וכשתלמידו בא להספיד אותו, הרב וסרמן, עליו השלום, השם יקום דמו. אז הוא אמר, אם היינו עומדים עכשיו בהספד של משה רבנו, כמה אפשר לדבר עליו? משה רבנו. בוא נספר עליו שהוא קרא את ים סוף. שהוא נביא השם, אדון כל הנביאים, הוריד תורה מן השמיים. בוא נאמר עליו שיגיז את הסלב והוריד את המן. ולימד תורה 40 שנה, משה זכה וזיכה את הרבים, זכות הרבים תלויה בו, וכל תורה שתלמד כל החיים לכל הדורות, הכל משה רבנו. אמר, אבל אנחנו לא נגמור. אי אפשר לסיים את השבח של משה. אז איך התורה מתארת את משה רבנו? בימות שם משה, עבד השם. אמר להם, זה מה שאני אומר על החפץ חיים, אם אני אתחיל לדבר עליו, זה לא ייגמר. כי כשבאנו אליו שיש כאב שיניים וכנראה חור בשן, אז הוא אמר, דיברת לשון הרע? חילה הרב, כואב פיזי, לא כאב רוחני. כואב, חור בשן, אולי אכלתי מתוק הרב, ישאל. שאלתי אם דיברת לשון הרע. ואז הוא חשף 32 שיניים. אמר לו, שן אחת מעולם לא התנדנדה, לא זזה, בטח שלא נפלה. מי ששומר על הפה לא מקבל לשון הרע, לא מדבר לשון הרע, השיניים נשמרות. אמר הרב וסרמן, שתי מילים על החפץ חיים. עבד השם. אומר, הרבה מהם מספרים סיפורי מופת, שהרבנים שלהם גוזרים והקדוש ברוך הוא מקיים. צדיקים, מה שהם אומרים הקדוש ברוך הוא מקיים. הוא אמר, ואני אומר על החפץ חיים, שמה שהקדוש ברוך הוא גזר הוא קיים. בוא נמצא כאלה רבנים. נכון? עבדך בין אמתיך על הציון שלו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז כשבא רבי יהושע, הוא אמר, רבי אלעזר בן עזריה לא בא לומר עכשיו שיש פה גיל חינוך וההורים מצווים עליהם, אלא שכשמונים את השבח שלי מרבי יהושע היה עצום. מגדולי התנאים. מה הם אומרים? אשרי יולדתו. יכול להיות שאמא של רבי יהושע כבר נפטרה. אבל כל פעם שהיו אומרים אשרי יולדתו, כמה שבח, כמה היא הייתה מקבלת עילוי בשמיים. אומר רבי יהושע, מה שהאדם מקבל כשהוא מרגיל את הבן שלו לשמוע תורה. לשמוע מצוות, להתרגל ולהתחנך במצוות עוד לפני שיש פה בכלל גיל חינוך. שהנפש התאורה הזאת תקלוט, תספוג טוב טוב תורה. אז אחרי זה, שהבן הזה גדל ונעשה מראה דקולי תלמודה, הוא נעשה עצום ורב בתורה ויראת שמיים, אומר לו הקדוש ברוך הוא, יש לך זכות על מה שעמלת, ונעשה את התלמיד חכם. אבל אני זוקף את זה להורים שלך. כמה פעמים פוגשים אנשים בראש השנה, וזה עוד שבוע מהיום, בעזרת השם יתברך. ואתה אומר להם, מה הדרישה שלך? אומר, מה אני רוצה מהשם? שנה טובה, בריאות, פרנסה טובה. זה בקשה מסובכת? מה הוא ביקש? באמת הוא לא ביקש הרבה. לכאורה. ככה הוא מבין. ולזכור את הלימוד גם טוב, נכון? טוב, אולי גם צריך. אבל אם אדם זכה
בעצמו להיות תלמיד חכם, אשרה באשרי חלקו. כי הרי גם אם היה עכשיו מלמד אחד, ויש כסף לשלם לו, או אתה תלך או בנך ילך, מי קודם? הוא קודם לבנו. ואם היה בנו זריז וממולח יותר חריף ממנו, אז בנו קודם, אין בעיה. אם אדם יודע שתלמודו מתקיים בידו, אדרבה, תבקש. עומדים בראש השנה וכל השנה מקופלת בזמן הזה. 48 שעות קריטיות, מה שהאדם יעבור כל השנה כולה. מהחיים של האדם יכולים להיות שלווים, רגועים. לפני שבועיים דיבר איתי מישהו, ברגע, איבד את הדעת, לא עליכם. ברגע. פתאום הוא שומע קולות, שומע צעקות, ברגע החיים נהרסו. הלכתי לכפר שאול לבקר. שלא תדעו. בחור צעיר, בן 30. איך? מה קרה פתאום? זה לא קרה פתאום, זה כבר קרה בראש השנה. שם הייתה הגזירה, רק הקדוש ברוך הוא לחץ על הכפתור עם תאריך. בתאריך פלוני, אז הגזירה תהיה. ברגע אחד חיים נהרסים. אם אדם מתחנן לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הרי כל תקיעת שופר, שאנחנו נזכור את אלו של יצחק, בן אברהם, שהוא היה הדבר הכי יקר בעולם לאברהם אבינו, הבן הזה שנולד ל-100 שנה. הוא הסכים להקריב אותו לכבוד השם. אז לדורות עולם אנחנו אוכלים בזכות אותו מעשה. כמה אנחנו צריכים להתעורר עכשיו, עכשיו, בדור הזה שמבוגרים נופלים כמו זבובים, חוץ מהכבוד. הם לא מחזיקים מעמד, מה יעשו הילדים האלו? רק הולכים לתלמוד תורה וחוזרים, כמה מראות נגעים, כמה פגעים יש בדרך. כמה דעת מפוזרת, בכלל לא מחוברת לקדוש ברוך הוא, עד שכבר מצליחים להעמיד סוגיה. להתחנן על הילדים האלו. כולם מבינים שבראש השנה נפקדה חנה, שרה, רחל. אז זה הזמן לבקש על הילדים. אז כל הצדיקים יאמרו, זה הזמן לבקש, אם אין לך ילדים זה הזמן, ראש השנה. אבל עומק דברי חז"ל זה הזמן לבקש על הילדים שיוולדו לקדושה מחדש. יש דבר כזה שהקדוש ברוך הוא מערה רוח טהרה ממרום על ילד גם בגיל מבוגר. איזה כיף זה שאדם פתאום פותח משנה ברורה והוא זוכר הכל. שאדם יודע לפתוח כל סוגיה בשעה שאתה פותח, אני אומר כן, אני זוכר. גמרא ראשית, תוספות, יודע מה כתבו על זה הראשונים, מה כתבו האחרונים. מה אתה עוד רוצה לדעת? זה מותר שבוע קודם ראש השנה ככה לדבר? הגמרא בנידה עין, כך אומרת, מה יעשה אדם ביחכם? ירבה בישיבה. הרבה ירבו בישיבה ולא עלתה באדם, מתפלל למי שהחוכמה שלו, שנאמר כי אדוני ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה. הוא נותן. גמרא במגילה ו' וקום מגרסה סיעתא מן שמעיהו. לדעת תורה, לזכור תורה, לזכות לתורה. אומר השם, תבקש. הרחב פיך, מה מלא הוא? אומר ספר חסידים, ברוחניות, בורא עולם לא בודק אם אתה ראוי או לא ראוי, הוא נותן. ואנחנו לא מבקשים? למה לא מקבלים? מה? אבל גם אם לא ראויים הוא נותן. זה החידוש, כי זה רוחני. או, זה השאלה. עכשיו אתה רוצה לנסוע על לקסוס. שם יבדוק אם אתה ראוי, תיסע, לא, לא. הוא רוצה עכשיו שאתה רוצה לגור בווילה. אומר לך, אני, השם, אני רוצה דופלקס עם בריכה. אני בודק, מתאים לך או לא? לא, ראוי לא תקבל. אבל יש דבר אחר.
רוחניות, ריבונו של עולם, אני רוצה להיות בעל תפילה. קראנו עכשיו הלכות תפילה. שמרן כותב שאדם צריך להגיע כמו החסידים הראשונים שהיו מתפעלים קרוב להתפשטות הגשמיות. שמעת? הוא עומד תפילת עמידה, יכול כלב לנשוך אותו, הוא לא מרגיש, הוא קרוב להתפשטות הגשמי. אמר לי יהודי אחד, ואני קרוב להתפשטות הרוחני. כולי הופך לגשמי לגמרי בתפילה. נזכר בכל הדברים, בעסקים, בקניות, בשוק. קיבלתי החזר, לא קיבלתי החזר, אחד פלוס אחד, הביאו לי לו. פתאום החזן מתחיל, חזרת השעץ, אני מתעורר, עושה שלום עם רומיו, לא יודע מה התפללתי. לא יודע. זה נקרא קרוב להתפשטות הרוחניות. גם זה קיים. אנחנו רוצים תורה, אף אחד לא אמר שלא. אבל גם כסף וגם עוד דירה. לא בשבילי, לילדים, להשקעה שיהיה להם. איך נחתן אותם? כששאלו את רבי מאיר אם הוא לא משאיר משהו לילדים, אז הוא אמר ממה נפשך, אם יהיו צדיקים, לא ראיתי צדיק נעזב, וזה הוא מבקש לכם. ואם לא יהיו צדיקים, אני משאיר את הכסף שלי למכעיסי השם, תודה רבה. לא עשו שום דבר. מה הילד הזה צריך לראות? אבא שרוצה את הקדוש ברוך הוא. אבא שרוצה את השם. איזה כיף להיכנס לבית מדרש סתם באמצע היום. חכו, מתי מנחה אומר לך עוד 5 דקות, בינתיים אתה שומע אותם לומדים. למה לומדים משנה כלים. פרק ט"ז, אוי, אני יודע את זה. מה עכשיו? יש פה איזה רעש מוקשה. אני אגיד לכם, זה לא כזה קשה. תעיינו תוספות מקום פלוני. אתה נראה פשוט אתה. לא, ברוך השם, את זה למדתי. גם את התוספות הוא למדת, ברוך השם. אמא, יש מהרם על התוספות הזה. מה אתה אומר? זה אפשרי. כל אחד יכול. כתר תורה מונח בקרן זווית, כל הרוצה ליטול יבוא ויטול. עסוקים בלשחט הקדוש ברוך הוא ולפייס אותו שתיתן לי עוד שנה. הנה קיבלת שנה. 385 יום הייתה השנה הזאת. עוד לא נגמרה. אז אנחנו משתדלים בלי נדר מנהגנו ליל ראש השנה. נכנסים לבית הכנסת, אחרי שמסתיים אחות קטנה, אומרים מזמור לתודה. תודה רבה על השנה שהייתה, אף אחד לא חייב לי תודה. הביאו לי, תודה רבה על השנה, חייבים להביא לי שנה? לא, יותר צדיקים ממני שוכבים מבית החיים להבדיל. כשהציבור התעוררו, תגידו תודה, לא מובן מאליו לגמור שנה. כמה בשנה הזאת זכינו לתורה, מי יכול לבוא ולומר שסיימתי ש"ס השנה. בבלי, ירושלמי, לא ש"ס, שישה סדרי משנה. לא, גם זה לא אולי. כל מדרש רבה, מדרש תנחומה. חלק אור החיים בשולחן ערוך, מה אתה אומר? אולי יורה דעה, אבן עזר, חושד משפט. איזה קניין רוחני אמיתי שלקחתי איתי מהשנה הזאת. שאני אומר להשם, תעתיק לי את השנה ותוסיף לי עוד קצת. הרצונות, הרצונות לרוחניות. זה מגיע רק מקטנות שהילד הזה הקטן רואה את אבא שלו כוסף להשם. והוא זוכר את זה כשהוא גדל. היה בזמנו שרבי שמשון מוסטרופולי גזרה. והודיעו לו בחלום ששלושה צריכים למסור את נפשם ואחד מהם זה השח. הוא שלח לו שליח. והשח אמר שהוא צריך לגמור את החיבור שלו על חושן משפט קודם כי עם ישראל יזדקקו לו. וכך ישב השח ועבר זמן ואשתו של השח נפטרה לבית עולמה. השח נמצא בבית, נשארה איתו ביתו היחידה, קראו לה אסתר. והוא לומד תורה. עבר זמן, יש שלגים גדולים, הוא יושב בקור וחוזר על הסוגיות. הילדה הקטנה חולה, הוא מנסה לשבת לידה, לחמם לה את הגוף. והיא שומעת, אבא תוך כדי חוזר על הלימוד, לומד, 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 אבל
גם מטפל בה. פתאום הוא שומע תרועות בחוץ, מסתכל מהחלונות, רואה שהגיעו פורעים, מתחילים לבזוז ולהרוס ולפגוע, תפס את הבת שלו מיד ורץ איתה לתוך השלג. הוא מסתכל מהצד, רואה שפרצו לו לבית גם כן. הם הורסים וחומסים ושוברים. שמח שהשם הציל אותו, ישב בין השיחים, שם את הבת שלו, והיא קודחת מחום בחוץ שלג. הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תציל את הילדה הזאת. הילדה הטהורה הזאת, מה היא עשתה? חוץ מלשמוע דברי תורה שלי, לא עשתה כלום. והוא לומד, לומד ומתפלל ובוכה שהילדה הזאת תנצל. לאט לאט הנשימות שלה נעשו כבדות. הוא שם את היד עליה, לא מרגיש, לא דופק ולא נשימה. פתאום הוא מסתכל, רואה את הפורעים רצים לכיוון שלו, אמר כנראה זיהו אותו. השאיר את הילדה שם, רץ, אמר גם ככה, איש אבקה חיים לכל חי, ברח. הגיעו הפורעים, מסתכלים, רואים גבייה של ילדה, לא נגעו בה, התקדמו. אחרי כמה זמן עובר שם המלך עם הפמליה שלו, הכלבים מריחו ריח של בשר, רצים לשם, רואים את הגופה של הילדה. המלך מסתכל, אמר לרופא שלו, רד תראה מה קורה. נוגע הבא, אומר, תראה, היא לא הרבה זמן ככה, אבל אני לא בטוח שאפשר להציל. תנסה. העלה אותה לעגלה, והתחיל לעשות לה הנשמה, ועיסויים, חזרה אליה רוחה. מהר הביא אותה לארמון, טיפלו בה במסירות, אחרי שבועיים ימים, קמה על הרגליים. הסתכל את סביב, איפה אבא שלי? אמר המלך, איזה שפה היא מדברת? אמרו לו, זה יידיש. היא יהודיה. קרא לבת שלו, אמר לה, בואי, יש לה חברה חדשה, תמיד התלוננת, אין לי חברות, הנה. ואסתר הזאת הייתה יפת תואר ויפת מראה, צנועה, טובה, בעלת מידות טובות. המלך מגיש להם לאכול, אז שואלת אותה, מה זה? אמר לה, מה זה זה? זה אצלי חזיר, אין דבר כזה. מה לחס ושלום? אנחנו לא מגאלים את נפשנו בדברים כאלה. מה את אוכלת? פירות, ירקות, אין בעיה. אבא, היא לא אוכלת את זה. למה? היא יהודיה, אסור להם. שמו לה מה שהיא אוכלת. כך היא הלכה וגדלה שם, והמלך אהב אותה אהבה גדולה. הקומר ראה את זה, אמר למלך, עד מתי היהודיה הזאת תגדל בינינו? שתתנצר. אמר לו, בבקשה, תדבר איתה. בא אליה, אמר לה, אסתר, תראי כמה טוב לך פה. כל העושר שמגיע לעולם זה בשביל הנוצרים. בואי תהיי נוצריה גם כן. וגם מה תזכי לזה? אמרה לו, גם אם היא תהיה ענייה מרודה, כל החיים לבגוד בהשם אלוקי ישראל היא לא תבגוד. היא נשארת יהודיה נאמנה. שווה לה לאכול זרעונים ופירות וירקות, והיא לא רוצה כלום. טוב, כמה שניסה לא הלך, נכנס שנאה בלב של הכומר, לילדה הזאת. איך היא מהתלת בו? אז הוא החליט בעצה אחת עם כמה שרים, שבקומה שאסתר נמצאת, ישפכו שם חומר דליק, יבעירו את המקום, כאילו פרצה שריפה, יצילו את הבת של המלך, ואסתר תיספה, ונגמור עם הסיפור היהודי בארמון המלוכה. אמרו ועשו. שתיים בלילה, שריפה, מהר פרצו פנימה, תפסו את הבת של המלך, הורידו אותה למטה, נעלו את הדלת חזרה, שאסתר תשרף חס ושלום. היא מתעוררת מהשינה, מהריח, רואה את כל הלהבות, רצה לחלון, פתחה את החלון, קפצה על העץ שהיה שם, ירדה ורצה. ברחה, ברחה, ברחה מהארמון, טעתה ביער. קרוב להשמור את הבוקר, היא נתקלת באיזה בן אדם, מסתכל עליה, אומר לילדה, מה את עושה פה? אומרת לו, ברחתי, היה שריפה, הוא ראה את הבגדים של הריח של עשן, חרוכים. אמר לה, בואי, למרות שאני שודד בדרך כלל, אני הורג אנשים כמוך, אבל קח אותך לשוק עבדים. הביא אותה לווילנה, שם היה יהודי אחד בשם רבי מניש, סוחר גדול, לא זכה לילדים, ראה. אמר לו, תגיד רבי מניש, אתה רוצה לקנות? אמר לו, אני לא קונה גויים, יהודיה. יהודיה, תמתין, דיבר איתה ביידיש, שאל אותה כמה שאלות, ראה שהיא באמת יהודיה. כמה?
1,000 זהובים. אבל לא כזאת, היא כבר חולה, 1,000 זהובים ולא משלם לך. אתה רוצה 100, בבקשה. התמקח איתו קצת, ב-500 סגרו עסקה, לקח אותו. גידל אותה בבית. ואשתו שמחה בשמחה נפש. היא הייתה הבת שלה. הם נהנו ממנה. הייתה צנועה וטובה ומידות טובות. ככה גידלה אותה 10 שנים. שהייתה הבחורה הזאת בערך בגיל 21. אשתו של רבי מניש חלתה ושווקה חיים לכל חיים. לפני שהיא נפטרה, היא קוראת לבעלה, אומרת לו, תקשיב טוב. אם אתה יכול להתחתן עם הילדה הזאת, אני אשמח. אם היא מסכימה. לא תמצא כמוה בכל העולם. צניעות ומידות טובות ויראת שמיים. היא פה איתי ב-400, אני יודעת מי. אומר לה, איך את מדברת, את תקום עם האחול, היא אומרת לו, זה הסוף. קרא שמה ישראל ונפטרה. ישב שבעה, אחרי השבעה, אמר לאסתר, אסור שאנחנו נגור בבית ביחד. דרך היא תמצאי את החיים שלך, את מבוגרת. אז היא אמרה לו, תראה, הרבנית, שהיא אמא שלי, השאירה פה פתק, אם אתה תסכים, התחתן איתי, בשבילי זה יהיה כבוד גדול, אתה מסכים? אמר לה, צעירה, אני מבוגר. אמרה לו, זה בשבילי כבוד גדול אם אתה תסכים. אמר לה, אני תייעץ עם הרב שלי. לך שאל את הרב שלו. אמר לו, בוודאי, תחתן איתה. תחתנו, הייתה אשת חיל. לימים הבת של המלך, חברה של אסתר מנוער, תחתנה עם אחד הנסיכים הגדולים, והוא נעשה שליט על כל הפלך שם. וכדרכם של גויים לא יכולים לראות את היהודים יושבים בשלווה, גזרו איזו גזירה. והיהודים מתכנסים בתי כנסיות, בתי מדרשות, הלכו לרבי מני, שאמרו לו, אתה תפר את הגזרה. ברוך הבא, כבוד הרב. אמר להם, איך אני אפר? כסף לא יעזור הפעם. אמרו שהנסיך הזה יש בו הרבה מאוד כסף. ואז אשתו שמעה את זה, אמרה לו, תן לי בעלי, אני אפר. שמעתי שאני... הנסיכה שמה היא, מה קרה ותיקה שלי? הלכה אליה. ביקשה להיפגש, לא רוצה להיפגש עם הנסיך, עם הנסיכה. היא יצאה לקראתה, אמרה לה, מה את רוצה? זוכרת פעם, הייתה לה חברה קטנה, אסתר, אומרת לה, בטח נשרפה, אומרת לה, היא לא נשרפה, זו אני. מה? נתנה דברים שרק ביניהם נפלו אחת על צוואר של השנייה, ובחיות. מה את רוצה? את חצי המלכות. מה, תבטלי את הגזרה. היהודים עניים, יש להם מה לבקש, לשלם את התשלומים האלו. קרא לבעלה, התבטל. חזרה לבית, אמר לבעלה, ברוך השם, התבטל. במה אתה עסוק? אמר לה, יש עכשיו מודעות צדיק בלעיר מהשך. היא שמעה השך, עבר לצמרמורת בכל הגוף. אבא שלה. אז היא הגיעה לבית הכנסת. בית הכנסת בעלה מפה לפה, כולם שומעים את הדרשה. ולפני שהוא מגיע לדרשה, הוא עבר דרך הבית של רבי מניש. היא ישבה בחדר והתחילה לזמזם את הלימוד שאבא היה לומד בשעה שהיא הייתה חולה במצב אנוש. מזמזמת, מזמזמת, והוא אומר לו, תקשיב, תקשיב, יש פה קול של אישה, זה מטריד אותי, אבל הניגון הזה מוכר לי. אמר לו, זה אשתי, אני מיד משתיק אותה. נכנס, אומר לה, שרף פה, קול באישה ערבה. הוא אומר לה, מה אתה אומר? תכניס אותו רגע. הוא נכנס, אז היא אומרת לו, מחילה כבוד הרב הולכת לדבר, אתה פה כהן. איך את יודעת? אני זוכרת את זה. ואז היא גילתה לו שהיא הבת שלו, והיה שם שמחה גדולה ובחיות גדולות. אז הוא אמר לרבי, מה נשתרה, מה זה? בן אדם שלומד תורה, הבן שוכב על ערש דווי. זה נקלט פנימה, זה נכנס. תפרם נשכם, הטף הזה. זה רבי יהושע אשרי הולדתו, נכנס פנימה, זה חודר. זה לא יוצא, בשום גיל. באת לראש השנה, תבקש מהקדוש ברוך הוא על הטף האלו. תבקש שיוולדו מחדש. שהשם יערה עליהם רוח ממרום. אין דבר בעולם כמו אבא שרואה את הבן שלו שזכה להיות גידולי קודש. ואין צער בעולם בן שיוצא לתרבות רעה קשה מגוג ומגוג ברמנן. להתחנן על נפשנו, אבל חלק מהתחנונים זה לבקש שהילדים הללו לא יסתו בכל הרחוב הקשה הזה שיש בחוץ. שמזכנו לשנה טובה, כתיבה וחתימה טובה.
יזכה לראותם גידולי קודש וגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן.